בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים למרכז לעירוניות ותרבות ים תיכונית בת ים. עד לרגע זה מוריה ואני היינו בלחץ נוראי, איפה כולם ייכנסו? נכנסו. נכנסתם ואנחנו מאוד מאוד שמחים על כך. וברוכים הבאים ליום העיון על השאלה של איך אנחנו יודעים, אנחנו ננסה לברר איך נדע, איך נבין, איך נפענח ואיך ננתח את הצרכים של הציבור בכל הנוגע לדיור. אני התבקשתי כבר, שאלו כמה אנשים, פני שיש אנשים שבאו הנה, הרוב בעצם באו הנה בפעם הראשונה, ואני אומר תכף כמה מילים על המרכז. היום העיון הזה שלנו הוא של המרכז לעירוניות בשיתוף עם מרכז הגר לדיור בהישג יד. למה בעצם אנחנו עורכים את יום העיון הזה? הרעיון התחיל מוויכוחים רבים או דיונים רבים שיש לנו במרכז בינינו לבין הקבוצה הקטנה ונאמנה שמקיפה אותנו, גם העירייה, ארז, דפנה יושבת כאן, גורי ואחרים ועוד אנשים מהוועדת היגוי שלנו. דיברנו על העניין של דמוקרטיזציה בתכנון, והיו ויכוחים לעומתיים מאוד. בפעם האחרונה שהתכנסנו היה ויכוח ממש סוער על השאלה אם כן צריך תזכיר חברתי, לא צריך תזכיר חברתי, מי יודע בכלל, מי מייצג את הציבור, מי לא מייצג את הציבור, האם אנשי המקצוע הם יכולים לייצג או לא. בינתיים, ואמרנו נעשה כנס בעניין הדמוקרטיזציה של התכנון. בינתיים, אני חושבת שכולנו כאן מודעים לכך שמשהו קורה, משהו מאוד, אני לא יודעת אם דרמטי, בינתיים הוא דרמטי בדיבורים, אבל קורה משהו בשטח הזה של בעיקר בתחום הדיור. זו פעם ראשונה שממשלה מרכזת את כל הפרטנזיות שלה, אפשר לומר, ומצד שני גם את כל המבנים שלה היא הופכת כדי, ההצהרה היא כדי לפתור את בעיית הדיור. המבנים משתנים, מנהל התכנון עובר למשרד האוצר, כל בעצם קבוצה שלמה של שרים שכולם שייכים למפלגה אחת עם איזה אג'נדה אחת, כולם בעצם נמצאים ממונים על הגופים, על גופי התכנון, גם השיכון, או בעצם אסור לומר שיכון כבר, בינוי, אפילו איכות הסביבה, מה? חזר להיות שיכון? נפלא, אני מאוד שמחה לשמוע. טוב, אז אולי גם יהיה שיכון, אם הוא חזרו להיות שיכון, אולי יהיה. אפילו המשרד להגנת הסביבה, ונשאלות, ומכל זה בכל זאת, השיח, בעיניי לפחות, השיח בעיתונות, השיח בכנסת לא פעם, מתרכז יותר בהיבט הנדלני של הדיור, והרבה הרבה פחות בשאלות שמעניינות אותנו, אתכם כאנשי מקצוע, ואותנו כאנשי ציבור. ואני רוצה לפתיחה, לפנות קודם כל, לפנות אליכם, לפנות קודם כל אלייך, לפנות קודם כל אליך, שוקי. כשאנחנו מדברים על תכנון ועל דיור, הרי בשנים האחרונות מדברים יותר על דיור והרבה פחות על תכנון. אתה מרגיש את המעבר הזה מדיבור על דיור ופחות על תכנון, והאם אתה כאיש מקצוע גם מרגיש שיש כאן ייצוג חסר של הציבור, או שזה רק רושם שלנו כפעילים חברתיים? טוב, בוקר טוב לכולם. דבר ראשון, בהמשך למה שאמרת, אני חושב שבעולם התכנון קורה משהו מאוד דרמטי. זאת אומרת, דרמטי בכל קנה מידה, מעבר לנושא של השינויים המבניים והארגוניים שאנחנו צופים בהם, יש לנו גם את הרפורמה בחוק התכנון והבנייה שנכנס לתוקף בראשון באוגוסט ויוצר אוך שלעצמו
המון המון שינויים, גם ברמה המקומית, המחוזית והארצית. זאת אומרת, יש לנו כאן למעשה שני תהליכים שקורים, ונושא של הרפורמה הזו הולך להיכנס בינואר, החלק הנוסף שבו, שהוא החלק הייתי אומר יותר קשה והמסובך. זאת אומרת, זה הרקע. אם אתה יכול רק במשפט אחד לומר. זאת אומרת, כל הנושא של מכוני רישוי וכל הנושאים האלה שהולכים, הלוא החלק הראשון דיבר על העברת סמכויות לוועדות המקומיות, שגם זאת שאלה עד כמה הן מסוגלות לממש את הסמכויות שעוברו אליהן, בגלל שיש לנו שונות גדולה בין הוועדות המקומיות, ולעיתים נדמה שכאלה שמדברים על ועדות מקומיות, מסתכלים מנקודת הזווית של הוועדה שאותה הם מכירים, וכאשר מסתכלים בראייה הארצית, התמונה היא אחרת לחלוטין. והחלק הנוסף זה למעשה כל מערכת הרישוי, שהיא מחייבת פעולות שונות שהמדינה צריכה להיערך להם לינואר לצורך. אבל לא בזה אני רוצה להתעסק. אני חושב שהשאלה איך יודעים מהם צורכי הציבור, היא שאלה מאוד מאוד חשובה תמיד, והיום היא מקבלת עוצמות חזקות יותר, בגלל הפוקוס של המדינה בכל נושא הדיור, משבר הדיור, והרצון לתת מענה מהר ומיידי לנושא הדיור, וכולנו כמובן צריכים להחזיק אצבעות, שזה לא יהיה על חשבון איכות התכנון, ולא יהיה חשבון על דברים אחרים. הנקודה הנוספת שאני רוצה לציין, שבשאלה הזו למעשה יש לנו כאן היבטים מקצועיים, והיבטים ערכיים. בהיבטים המקצועיים, השאלה היא לגבי המידע והנתונים שצריכים לעמוד בפני מוסדות התכנון בבואם לקבל החלטה. ואת הסוגיה הזו אפשר למעשה להסתכל עליה מהמון זוויות. אני אנסה לתת את הזווית שלי, גם כיור ועדה מקומית, הייתי מספר שנים, יור ועדה מחוזית ויור מועצה ארצית, יור ותמל ו כל ועדות המשנה שישנם בתחום התכנון, גם ברמה המקומית, המחוזית והארצית לצורך העניין. ואני יכול לומר שלאורך זמן, מוסדות התכנון עושים מאמצים עילאיים, כדי שבפני חברי הוועדה אכן יהיו נתונים ומידע שמהווים תשתית לקבלת ההחלטות. להגיד שתמיד יש את המידע והנתונים, התשובה היא לא. זאת אומרת, אני לא יכול לומר שבפני חברי מוסד התכנון תמיד יש את מלוא המידע והנתונים כדי לקבל החלטות, גם בגלל שהמידע הזה הוא חסר ולא נמצא. זאת אומרת, ברמת המדינה יודעים על תוכניות שאושרו, לא יודעים את המרכיב של המימוש. עכשיו מתחילים להיכנס לאיזשהו תהליך כדי לדעת גם את המימוש, ולעיתים המידע שמגיע לשולחן הוא כזה שיוצר מחלוקות וחוסר ודאות לגבי נכונות המידע. לעתים כיור מועצה ארצית, הייתי במקום שבו שני משרדי ממשלה חשובים מציגים עמדות הפוכות. ומדובר כאן בנושאים בעלי משמעות של שלום הציבור, בריאות הציבור. כתוצאה מכך נאלצתי לדחות מספר פעמים ישיבות של מועצה ארצית שזמנה הוא חשוב. עכשיו, בתוך כל המכלול הזה, אני אומר שכדי שנוכל לדעת מהם הצרכים האמיתיים, א', צריך שיהיה לנו בסיס מידע ונתונים לגבי הרשות המקומית, וכל מה שקשור לגבי מספר יחידות, הצפי שקיים וכו'. והשאלה הנוספת שקיימת כאן, זה לגבי בפן הערכי יותר, מהם הצרכים במרכיב הערכי, זאת אומרת, מי קובע את זה כפי ששאלת? האם צריך לשאול את התושבים ממש, או שחברי המועצה והוועדה המקומית הם אלה שמייצגים אותם, ומה שהם מחליטים למעשה זה צריך להיות, או שבעצם המדינה צריכה לקבוע מה האיזון כאן בין רצון המדינה לבין רצון הרשות המקומית, שבמקרים רבים הוא עומד בסתירה בניגוד אינטרסים מובהק. כאשר המדינה רוצה לקדם, כיור הוותמל, אישרנו 30,000 יחידות דיור במשך חצי שנה, וזו החלטות לא פשוטות, החלטות מאוד לא פשוטות, כשאישרתי 9,500 יחידות דיור בעיר אשקלון, וזה מהפכה מבחינת העיר,
זה משפיע למעשה על כל רבדי החיים ברמת הפרט, ברמה של הרשות המקומית, זה משפיע על רשויות סמוכות, זה משפיע על החוסן הכלכלי של הרשות המקומית, בגלל שאם אין מקורות תעסוקה וכו'. זאת אומרת, יש כאן עולם שלם של דברים שמושפעים מההחלטה הזו. והשאלה כמובן שנשאלת, האם אשקלון צריכה את זה, או שבגלל שיש שטח פנוי כרגע, הולכים ובונים שם, וגם בהקשר הזה, עד כמה צריך למצוא את האיזון בין הכניסה פנימה, מה שתמ"א 35 שממתינה לעדכונים מדברת עליו, לבין יציאה החוצה, שבה הרבה יותר קל על שטח בתולי לקבל החלטות, בגלל שכמות המתנגדים היא נמוכה וכל מה שקשור אני בזה. אני הייתי רוצה להפסיק אותך כאן, כי אתה נגעת בדיוק בנקודות הקריטיות ביותר לדיון שלנו. כמובן, מה קובע ואיך קובעים את הדברים האלה, אבל אני רוצה, וכשהזכרת בעניין של מה שהרשות צריכה לעשות, אנחנו עוד נגיע תכף למה שבת ים עשתה, כי זה יהיה נושא לדיון ששלושתכם תוכלו לדבר עליו. נטע, האם באמת המחסור, החסר הזה בנתונים, הוא מקרי? איזה נתונים, אולי בעצם השיטה שבה אנשי המקצוע ניגשים, אנשי התכנון ניגשים לאיסוף הנתונים, לוקה בחסר מלכתחילה, וגם אני מניחה שיש לזה סיבה. אוקיי, שאלה... שאלה עם תשובה הייתה. כן, אפשר לענות את התשובה קצרה שאומרת שהמונח הזה, עומדן צרכי דיור ברמה המקומית, לא קיים. אבל אני רוצה ללכת צעד אחד אחורה ולראות איך זה משתלב בדיון היותר כולל על משבר הדיור. הכרזנו על זה שיש משבר דיור, ואנחנו פועלים בעיקר ברמה הארצית, כן, על זה היו בחירות, יש לנו שינויים מבניים, יש לנו החלטות של קבינט הדיור, יש לנו מאמצים, קונספציה מסוימת, כן, אתמול אסתר זנדברג קרא לזה מטראז', כמה שיותר דירות לבנות, זה הפתרון. ובאמת, מה קורה ברמה הארצית, לעומת העיר ששואלת את עצמה, מה אני צריכה? שזה גם לא שאלה ניטרלית כמובן, כל מדידה היא לא מדידה ניטרלית, שתלוי איזה שאלות שואלים, מה מודדים. עכשיו, אני אומר כך, יש דברים שהגיוני לעשות ברמה ארצית, למשל, חוק שכירות הוגנת. אוקיי, אנחנו יודעים שיש לנו במדינת ישראל בעיה גדולה בהסדרה של יחסים של סוחר ומזכיר, ובאמת מהלך כזה שמקודם על ידי הממשלה שלנו, הוא טוב, הוא ארצי ולא צריך חוק שכירות בבת ים, שונה מחוק שכירות באשקלון לצורך העניין, וכך גם מיסוי על דירות להשקעה, אם אנחנו חושבים שזה דבר חכם. אבל מעבר לזה, הפרויקטים הגדולים האחרים, כמו מחיר למשתכן, אוקיי? כמו ותמ"ל, היה לנו כמה מכרזים לדיור להשכרה, היו לנו כמה מכרזים לדיור, מחיר מטרה. מסתכלים על המפה, באמת בלי לשאול את השאלה, מה זה יעשה לעיר. ניתן דוגמה, אותו תיקון לחוק התכנון והבנייה, התוספת השישית, הגדירה מה זה דיור בהישג יד. אז יש לנו כל מיני הגדרות בחוק שלנו לדיור בהישג יד, והן משתנות ממקום אחד לשני, אבל כאן המדינה החליטה שדיור בהישג יד זה דיור להשכרה לטווח ארוך, במחירי שוק. עכשיו, אם תשאלי את העיר שבה אני גר, רמת השרון, או את בת ים, או ערים אחרות, אתם רוצים לעשות שימוש בסמכות שלכם לפתח דיור להשכרה לטווח ארוך? לא בטוח שהם ירצו, כי אולי לא צריך. מי בכלל בדק? אוקיי? ולכן, ברמה הקונספטואלית, זאת אומרת, הרבה פעמים ההגדרות פשוט לא יושבות טוב על המצב המקומי. אבל מעבר לזה, הנה, אני רואה פה בינוי חידוש או פינוי גירוש, אוקיי? שאלה שגם עולה עכשיו הרבה בנושא של התחדשות עירונית, ברמה של תוכנית נקודתית. עושים, מכריזים על פרויקט או על מתחם כמתחם התחדשות עירונית, וכאן בבת ים עושים את זה הרבה. ודווקא אולי בבת ים עושים כן איזשהו תהליך שיותר משוכלל של שיתוף ציבור, אבל זה לא משהו שיושב כתנאי
לכל תוכנית ששואלת השאלה, מי גר במתחם הזה? כמה סוחרים יש שם? כמה קשישים יש שם? מה יקרה איתם? אוקיי, מה הצרכים של התושבים האלה? איך זה ישפיע על, על הסביבה? אבל אני רוצה לשאול אותך כפרקליט השטן לצורך העניין, כשמדברים על סליחה, שיתוף ציפור נעשה אחד המושגים המחובסים ביותר הרי בשנים האחרונות. ולעומת זאת, מפעילים חברתיים מהצד השני של המפה, מהצד הכי הכי רדיקלי, יכולים לומר לך, ואני מניחה שאת שומעת את זה לא פעם, גם אומרים את זה לבמקום ולכל מיני ארגונים, מי אתם בכלל? אתם לא יודעים, צריך לשאול את חיים משה זוכמיר בשיקון ד' בקומה שלישית, ואתם לא שיתפתם אותו. זה לא באמת שיתוף ציפור מה שאתם עושים. אוקיי, אז יש כאן שני דברים. מצד שני, יכול לומר שר השיקון, שיקון, אתם מגזימים עם העניין הזה. יש לנו חוות דעת מקצועית וכן הלאה, ומדיניות. אז בואו רגע נעשה קצת סדר בדברים. יש רמה של תוכנית, אוקיי? תוכנית נקודתית. וצריך מידע שהרבה פעמים אין כדי להבין את ההשפעות של התוכנית הנקודתית הזו. וזה דבר שהוא חלק ממנו זה שיתוף ציבור, אבל הוא לא רק שיתוף ציבור. צריך לעשות בדיקה, קצת יותר מעמיקה, שגם שומעים את התושבים. לא תולים שלט רק ואומרים, מחר יש אספת דיירים, ואנחנו יודעים שכל הדיירים הקשישים מקומה 4 שממילא לא יכולים לרדת, הרי בגלל זה הם רוצים מעלית, לא יגיעו לשיתוף ציבור הזה. והנשים אולי לא יגיעו בשכונות מסוימות, אבל עבודת תשתית קצת יותר מסודרת וקצת יותר עמוקה, אפילו ברמה של תוכנית נקודתית, אבל אפילו ברמת היישוב. כדי להסתכל קדימה, היישוב צריך לשאול את עצמו ולתת תשובות, מה המחירים של הדיור אצלי? מי יכול לשלם אותם? עבור איזה אוכלוסייה אני מפתחת את הדיור? כמה אנשים גרים אצלי בסחירות? כמה הם משלמים? כמה זה מתוך ההכנסה שלהם? מה מצב התחזוקה? מה מצב התעסוקה? זאת אומרת, כל הדברים האלה, אני צריכה לדעת, דיור הוא לא קורת גג, דיור הוא הכל. הוא בעצם איזושהי נקודה ארכימדית שמשליחה על כל החיים שלנו. והפער הזה שאנחנו רואים בין איזה שהם מהלכים מאוד גדולים ברמה הארצית, לבין החסר שקיים ברמה המקומית, יוצר איזושהי מדיניות שאנחנו חושבים שהיא בעייתית. ובלי להכניס את הנושא של עמידת צרכים כחלק אינטגרלי, שחלק ממנו זה שיתוף ציבור, אבל לא רק, כחלק אינטגרלי מכל מהלך תכנוני רציני, אנחנו לא עושים את העבודה כמו שצריך. אוקיי, אז אנחנו יותר מאוחר באמת ניכנס קצת לרזולוציה הזאת של אם לא רק שיתוף ציבור, מה כן, נצטרך לדבר על זה. אבל אני מחזיקה ביד, זה לא המסמך הרשמי כמו שהוא יצא, והוצאתי אותו מה-PDF. בת ים עשתה דבר בעיניי מאוד מהפכני, היא בדקה את חלק גדול מן הדברים האלה שאת הזכרת עכשיו נטע וששוקי הזכיר, ויש כאן מסמך שנקרא מדיניות דיור בבת ים, ועדת היגוי דוח סופי, ומסתבר שנבדקו פה הרבה מאוד פרמטרים. המדינה לא הכריחה את בת ים לעשות את זה, אף אחד לא ביקש מכם לעשות את זה. ארז, למה בעצם עשיתם מסמך של מדיניות דיור? למי הוא היה מיועד? מה היו הסיבות? מה היו הגורמים שהזיזו אתכם לעשות את זה? בפרספקטיבה שאני מסתכל על הדברים, אני חושב שזה המציאות. משבר הדיור הוא לא הבעיה, הוא כבר סימפטום של בעיה הרבה יותר עמוקה והרבה יותר קשה. למה אני אומר שהוא סימפטום? כי הוא בא ביחד עם משבר הפערים בשירותים החברתיים בין רשויות מקומיות. עוד נדבך חברתי מאוד חשוב, שמעבר לאיפה גרים ובאיזה גובה, וזה קובע בסוף את איכות החיים של האנשים. כמה כסף יש לקהילה המקומית שצריכה לנהל את עצמה, וכאילו קופה ציבורית, יש לה לנהל את הצרכים שלה. שוויוני, לא שוויוני, כן שוויוני. אני בטוח שגם שוקי יודע, וגם כל מי שקצת קורא עיתונים, שאנחנו שם במשבר לא פחות מאשר משבר הדיור.
זה בא גם על רקע של עוד משבר. כדוגמה, היום אני בדרך לפה, אז בחדשות אמרו שבדקו וראו, ובמרכז תל אביב משלמים על אותו סל מוצרים 30% פחות מבנשר. אז יש לנו גם משבר של התנהלות הכלכלה המקומית והיכולת לייצר תנאי מחיה שוויוניים, הוגנים, לאזרחי מדינת ישראל. כל שלושת המשברים האלה הם כולם סימפטומים של הבעיה האמיתית בעיניי. הבעיה האמיתית היא שאנחנו נמצאים בזמן האחרון בעצם בתהליך של די דמוקרטיזציה של הליכי התכנון. אם מישהו יכול להגיד לי שלפני 50-60 שנה היה מישהו אחד שידע לצפות בדיוק איך ייראה העולם שלנו היום, איך הבינוי יתפזר, שזה מעשה של מתכנן כלשהו כאן או בכל מקום אחר בעולם, אני אומר, בטח מגיע לו פרס נובל. כי הרי אין דבר כזה. וכשאני מדבר על תכנון ועל תוצאה, אני לא מדבר על איזה מבנים פיזיים נבנו. אני מדבר על איזה סביבה חברתית, קהילתית, כלכלית נוצרה. אני לא מאמין שהיה מתכנן, אני מאמין שאף אחד לא מאמין, שהיה מתכנן שתכנן שרמת יוסף בבת ים תהיה שכונה של סוציו-אקונומי 3-4, של משפחות, של אמהות חד-הוריות, בעיקר יוצאות חבר העמים, ושכל המרחבים הפרטיים ציבוריים שהמתכנן העניק להם יהפכו להיות מפגע ואבן שקשה להם לשאת מעבר לניסיון לשמור על זה שיהיה חשמל בבית. זה אתה אומר מפני שאותו מתכנן... אז לא נראה לי שמישהו תכנן את זה, נכון? עכשיו מה כן, ככה אני מבין, אני לא איש תכנון. אני איש, יכול להגיד איש חברה, מתעסק הרבה זמן בחינוך, בזה עכשיו אני בחרתי להיות או להתנהל בעולם של הניהול הציבורי. ואז אני אגיע לנייר, כי שם התחלנו. העולם שלנו והתפיסה התכנונית הבסיסית, ושמשם בא שיתוף הציבור, זו האידיאולוגיה, היא תפיסה של שיח. מתוך הכרה שאף אחד לא יודע לדעת מה צופן העתיד, מתוך הבנה שהצרכים והעולם והתחבורה והתעסוקה והטעמים ועוד 12,000 דברים משתנים מעת לעת, הדרך לייצר תכנון אפקטיבי היא לייצר שיח מתמיד, שיטתי, גמיש, השיח שיטתי, התוצאה גמישה. עכשיו, אנחנו נמצאים בתקופה שכולם מנסים לייצר לנו כל היום מסגרות של לעצור את התנועה הזאת. וגם כל התפיסות המדיניות הכוללות, הן נסתרות. מי שיכול להגיד לנו היום בצורה סדורה, מה המדיניות הדיור, החברתית, כלכלית, קהילתית של מדינת ישראל? אז איך אפשר לדבר על זה אפילו? אתה לא יודע למה להתנגד ועם מה להסכים. אז התפיסה שלנו כבר 10 שנים אומרת דבר כזה. ואני גם אגיד מה התוצאה, כי אנחנו כבר 10 שנים פה ברוך השם, ואני אומר, אני יכול להגיד בגאווה שעל אף שכל רשויות התכנון הממוסדות הכירו אותנו ולא מוכנים להכיר את המסמכים שלנו ולא מתייחסים אליהם ולא מדברים אליהם, לנו כארגון חברתי שקוראים לו עירייה, שנועד להפעיל מנגנונים לטובת הציבור שהוא משרת אותו, הניירות האלה עזרו. ומה הם עשו? אז אני אגיד, ברגע שלקחנו ואמרנו, יש כאן נייר שבא ואומר, ניתחנו את העיר, איך היא נמצאת, מה קורה, בעיקר, דרך אגב, מה שהיה טריגר פה, זה הפחד שלנו, של קובעי המדיניות בעירייה, דרך אגב, של הנבחרים, כשהתחיל להצליח קצת הרצון לנער את האבק בבת ים, והתחילו להגיע לפה גם היזמים, גם הפרויקטים, גם הפינוי בינוי, אז האיום הוא, איך אתם קוראים לזה, יש לזה מילה? לא, שכל ה... הדרה, הדרה בדיוק. לא, ג'נטריפיקציה. מה שאתם רוצים, לא חשוב, שאלה שגרים פה ילכו, כי יבואו
כי יבואו לא מספיק עשירים של שם, אבל יהיו העשירים של פה. משהו כזה, פחות או יותר. עכשיו, אז זה פחד. קודם כל, ערכית, אני אומר, אני, כמי שגדל בבת ים, ושבת ים תמיד בעיני כולנו היא הכל מהכל, יש פה הרבה אנשים שהולכים ואומרים, יש לי מספיק כסף לגור בצפון תל אביב, לא יגור בצפון תל אביב. יש לי משהו אחר בבת ים, ופה אני רוצה לגור, וזה המשהו האחר הזה, שהכל נפגש והוא באותו זה. ואנחנו רוצים לשמור על הדבר הזה. זה יקר לנבחרי הציבור, זה יקר למי שגדל פה, ולכן היו צריכים לענות, לשאול את השאלה, איזה איזונים אנחנו עושים בין כל הדברים. אז דיברו עם תושבים ודיברו עם זה, וייצרו נייר מדיניות פומבי, מפורסם, ידוע, שכל אחד שרוצה מהציבור הבת ימי יכול ללכת עליו ולראות אותו, שכל אנשי המועצה מכירים אותו, ואם מישהו יש לו משהו נגד, יכול להגיד אני נגד, גם אם זה יקרה עוד שנה וחצי. גם יכול להיות שעכשיו זה מתאים, ובעוד שנה וחצי זה לא יתאים. אז יבוא מישהו ויגיד, הגיע העת שנחשוב אחרת. עכשיו, אני רוצה לדבר על הנקודה הזאת של ההשתנות. יש לנו, לי יש את הזכות פה להיות כרגע, אנחנו חושבים בבת ים, שאחרי הציבור שלה, שלפני 10 שנים, אין להם שום קשר לצרכי הציבור שלה היום. ב10 שנים, כול לעשור, לפני זה הציבור הבת ים היה צריך הכרה, ולשם הוא פעל, וכל כלי שהוא היה יכול להפעיל כדי לייצר הכרה, הוא הפעיל ונלחם כדי להפעיל אותו. והיום הציבור הבת ימי צריך חיזוק כלכלה, צריך שמירה על החברה הצעירים, צריך דברים אחרים שהוא לא היה מסוגל לחשוב עליהם לפני 10 שנים. אז אם לפני 4 שנים יצאו אנשי התכנון שלנו תוכנית אסטרטגית לפיתוח כולל, חברתי, בינוי, עסקי, כלכלי, שאמר כיוונים שעשה זה, אז יש נייר שאפשר עכשיו להידיין עליו ולהגיד, חברים, צריכים להדק, רצינו ורצנו וחשבנו שמה שנכון לבת ים היה והיה נכון, ומוכיחות העובדות, לקדם בצורה אינטנסיבית פרויקטים של פינוי בינוי, כדי להחזיר את בת ים לתודעת המקום שאנשים חדשים באים לגור בו, כי אם לא אתה לא קיים, אתה איזה שכונה שכוחה, וזה מה שהיה לבת ים. אז עכשיו, אחרי שמקדמים משהו כמו, אני יודע, בין 6,000 ל-10,000 יחידות כאלה בהליכי תכנון שונים, אפשר להתחיל לשאול את השאלה, איפה עוצרים? מתי די? שאם אתה מתחיל בתחילת הדיון, שאתה אומר, אני מפחד, אני לא יודע מתי די, אז בוא נעשה כלום. אבל איך אתה יודע, ארז, כשאתה מגיע לשאלה איפה עוצרים ומתי די, ואתה אומר, אצלנו הכל מבוסס שיח. איך מתנהל השיח הזה? הרי הדוגמה שנטע הביאה קודם היא גם דוגמה ששמעתי ממך לא פעם, שראשי ערים אומרים, אבל אני עושה שיתוף ציבור, הם רק לא באים. ואת אני עושה ביום רביעי אחרי הצהריים, בהיכל התרבות, אף אחד לא בא. אבל אני עשיתי, אני את שלי עשיתי, אז איך אתה מנהל את השיח הזה? אז אני תכף אשאל אותך גם. מצוין, אבל לא, אצל ארז זה פשוט נפלא, אני ביקשתי ממנו לדבר על הנייר, אז הוא קודם אמר את כל הדברים האחרים. יש לנו כזה, אבל זה בנייר. בנייר. לא נגעתי לנייר, שזה הוא נוצר הנייר הזה. איך אין לו שום משמעות מעבר לזה. לא חשוב מה כתוב בו הרי. מה שחשוב זה שזה כרגע מה שהתושבים בבת ים וראש העיר החליטו, וירצו, החליטו מחר משהו אחר. זה פומבי, זה שקוף, זה ברור, וכנראה זה גם איזון האינטרסים הכללי, כי הרי הכל היה על הנייר. אז רק תענה לי, בעניין של הדיון, זה, עוד פעם, גם פה אני חושב שיש לנו הבדלים קשים בהוויות שאנחנו חיים בהן. אני אי אפשר, אתה לא יכול להיות לא נבחר ציבור ולא איש תכנון בעיר כמו בת ים, בקהילה, בלי להכיר את הצרכים, ואתה בשיח כל היום. ביום יום אתה כל הזמן נכנס לך מישהו והבית שלו הוא לא מצליח לעשות תמ"א 38 כי חסר חניות, ואתה יודע
שיש לך עוד 10 כאלה, וראית את זה בניירות, ואתה יודע שיש פה בעיה, ואתה צריך לעזור לו לפתור את זה. אז השיח הוא תדיר. ההצהרות של תובנות השיח נמצאות במעגלים הדמוקרטיים, בוועדות, בוועדת התכנון המקומית, במועצה. אם אנחנו לא נאמין בתהליכים המקומיים, אם לא נאמין בשיח, וזה מה שקורה כרגע, אנחנו לא מאמינים בשיח, אז אנחנו מנסים להכתיב משהו מלמעלה, אין לו תקפות בשום... בשום אני, מגיע אני לה, רוצה להאחז במשפט. זה מגיע לכיוון ש... ש אני רוצה להאחז במשפט. בסוף הוא עושה 9,000 נקודות באשקלון. כשאתה אומר, כן, כשאתה אומר אין אמון במוסדות האלה, ואין אמון בתהליך הזה, שלצורך העניין... כל הוויכוח שלנו לעניין של דמוקרטיזציה בתכנון הוא בעצם בדיוק בנקודה הזאת. האם דמוקרטיזציה זה אומר הצבענו, בחרנו, הקמנו מוסדות, נתנו, ייפינו את כוחם ואנחנו מאמינים בהם וכך הדמוקרטיה עובדת, או שבכל פעם נעשה כמו ביוון משאל עם על כל בניין בכל פינה, והאם זאת הטכניקה? את רצית להעיר משהו נטע, ואחרי זה אני רוצה להפנות את השאלה הזאת בצורה יותר מפורטת לשוקי. לא עוד. תשאלו בסוף. יש לנו מספיק זמן לשאלות, כן. עלו כמה דברים חשובים בדברים של ארז. אני רוצה לומר דבר אחד לגבי תכנון. יש באמת שאלה, איך מתכננים עם יעד ומצד אחד, ומדביקים את השינויים שמתרחשים תוך כדי זה שהיעד הזה עוד לא נגמר, ובאמת יש... בהנחה שאנחנו יודעים שכל תוכנית מתחילה עכשיו ובעוד 25 שנה. כן, ויש תוכניות כוללניות, ויש יעדים יותר רחוקים, ואין איזה תשובה טובה, אבל יש תיאוריות של תכנון דינמי, שבאמת אומרות שתכנון זה דבר שאף פעם לא נפסק, ואת כל... כל יעד הוא יעד לפתיחה מחדש, וזו שאלה באמת כוללת. אבל עלו פה שני דברים שאני חושבת, טיפה לרדת קצת יותר לעומק. נקודה אחת היא שוב ביחס בין העיר ותושבי הפנימה מצד אחד, והעיר וסביבתה. כי אנחנו מצד אחד בעד דמוקרטיזציה של התכנון ביחסים בין הנציגים הנבחרים לבין התושבים. ושאלת איך עושים את זה. מפרסמים הודעה, מי שמגיע מגיע, האם ענינו על ה... עשינו וי על שיתוף ציבור. וכנראה שלא. וכנראה שאנחנו כבר יודעים היום שהדמוקרטיה הישירה הזו לא עובדת, ובאמת אנחנו הולכים היום יותר ויותר לכיוון של כל מיני גופים מתווכים. שהם יושבים או בחברה האזרחית או בעיר עצמה, למשל חברות כלכליות או חברות אחרות שהעיר מייצרת, שמבינים שזה לא אותו אדם שגר בדירה בקומה 4, שהוא בהכרח יכול, קולו יישמע ושל השכן שלו לא יישמע, אלא באמת יש יותר גופים מתווכים, עמותות, ועדי בתים, התארגנויות דיירים, חברות כלכליות, שהן עושות את העבודה הזו, של התיווך בין התושבים לבין הרשות, או הרבה פעמים בין היזמים גם. זה בעיקר קורה בהתחדשות עירונית, אבל זה לא רק. ואצלנו אנחנו לא רואים את זה. אין לנו את החיה הזו. החיה הזאת שכן קיימת במקומות אחרים בעולם, חסרה לנו כאן. הגופים האזרחיים האלה קיימים בעולם, את אומרת, והם קיימים פה? בהחלט הם קיימים בעולם. אני לפחות מכירה באנגליה, לפחות את התכנון. באנגליה, בהולנד, בדנמרק, בניו יורק, בשיקגו, יש להם צורות שונות, הם יכולים להיות... אולי זה גם מבנה אחר בכלל של חברה ושל התייחסות. תראו, החברה האזרחית שלנו מאוד השתנתה ב-20 שנים האחרונות, היא לא הייתה קיימת לפני 25 שנה, היום יש לנו ארגונים חזקים של סינגור, וגם החיה הזאת צריכה להיוולד. יושבת כאן עירית בשן שמקדמת איזשהו מהלך של הכרה בארגונים מתווכים כאלה בהקשר של התחדשות עירונית שמייצגים את את אוקיי, משרד השיכון מקדם ומשרד הרווחה שותף, זה מהלך בכיוון הנכון. אז זו בדיוק הנקודה שאני רוצה לשאול את שוקי. אבל אני רוצה לא לשכוח את הנקודה של הדמוקרטיה של העיר מול סביבתה. אני רק אגיד שיש גם דאונסייד לתת כוח רב מדי לעיר, כי העיר לא רוצה חלשים. אוקיי? העיר תעשה הכל כדי למשוך אליה אוכלוסייה שהיא צריך להוציא אליה כמה שפחות ושתכניס לה כמה שיותר, ומה אנחנו עושים עם זה, ואני רוצה להתייחס לזה אחר כך.
טוב, זאת אמירה ככה... מאוד חשובה, כי זו באמת, פה נשאלת השאלה איזו עיר לא רוצה חלשים. יש ערים שבמובהק לא רוצות חלשים, ויש ערים שמבינות שהחלשים האלה הם התושבים שלהם. אנחנו לפחות רוצים להאמין שיש לפחות כמה ראשי ערים בארץ שעובדים למען התושבים האלה, ולא יעשו הכל רק כדי לזרוק אותם החוצה. אז יש הבדל בין אנחנו... לזרוק את החלשים לבין לא, לדאוג לזה שהם לא יגיעו. כן. אוקיי? איכשהו. טוב. אני, אז זהו, אז השאלה שלה להוציא. זהו, גם תראי, השאלת, הדבר הזה, בינוי חידוש או פינוי גירוש, זה דבר שאנחנו עשינו פה לפני, אני חושבת, שנתיים, לא, שנה וחצי. והדבר שאותי דהים, זה לראות עד כמה תושבי בת ים שבאו להשתתף, באו לומר, תקדמו כבר את הפרויקטים האלה של פינוי בינוי, מה אתם מתעכבים כל כך? מה אתה, אני כל כך הייתי מושפעת מהשיח. כואבים להם שהם יצטרכו להיפרד מסביבת העונש. אני, כן, אני כל כך הייתי מושפעת מן השיח של היזמים האיומים האלה שבאים לפנות את התושבים ולהביא במקומם אנשים חזקים, שהיה לי קשה אפילו להפנים את הלחץ של אותם תושבים שמאוד מאוד רוצים שבמקום שלהם יבוצעו הפרויקטים. בדיוק בנקודה הזאת, ומכיוון שעירית פה, ומכיוון שעירית היא אחת המנחות של השולחנות העגולים שלנו, אני רוצה לשאול אותך שוק, כי תראה, עכשיו יש באמת את כל התזוזות האלה, אנחנו בכלל מדינה נורא עצבנית, כל פעם יש אצלנו רפורמה, כל שבועיים, ואם אין רפורמה אז מעבירים, כשאריק שרון היה במשרד התשתיות, פתאום ממי עבר אליו, זה עובר לי, כל הזמן יש איזו תנועה כזאת, ולא יודעים בעצם מי באמת אחראי על התכנון. היום באופן מסוים אפשר לומר ששר האוצר אחראי על התכנון, יש על זה ויכוח לא קטן, ואנחנו עוד נראה מה יהיה עם זה, למרות שהוא בן אדם מאוד סימפטי, אבל בעבודה, אני בכל השנים שלי כעיתונאית, אחד הדברים שהכי בלטו כשכיסיתי רווחה ותכנון אחד מול השני, אחד הדברים שהכי בלטו זה שבאמת כל אחד עובד לעצמו. שהמשרדים לא מתואמים, לא רוצים להיות מתואמים, ורק בשנים האחרונות, עכשיו נטע מוסיפה לזה את האלמנט שגם החברה האזרחית חלשה מדי. מי צריך להיות, מי הגורם שצריך להיות, שיביא את אנשי הרווחה פנימה לתוך הדיון התכנוני, שיביא את אנשי הקהילה, שיביא את אנשי התרבות, שיעשור את כל, שיצור את העבודה האינטרדיסציפלינרית. יש איזה סיכוי? זה ריאלי? א', רוצה להתייחס לנושא הזה העצבני, חברה עצבנית או מדינה עצבנית. בהקשר הזה ישנו איזשהו סיפור קטן שאומר ששאלו את מאו צה-טונג מה דעתו על המהפכה הצרפתית, והוא חשב, וזה, הוא אמר עדיין מוקדם להביע דעה בנושא, אחרי 200 שנים. אצלנו יש אירוע ואחרי 5 דקות כולם יודעים מה קרה ומה הפתרונות ומה צריך לעשות ואיזה שינויים צריך לעשות כדי להשיג את הדברים. אני רוצה אבל להתייחס, אני חושב שמכל השיח הזה עולה אחת השאלות המרכזיות, זה בעצם מהו האינטרס הציבורי. ואנחנו משתמשים הרבה באינטרס הציבורי, ברצון של הציבור, לא תמיד אנחנו יכולים להגדיר את הנושא הזה, לא תמיד אנחנו יכולים לבוא ולומר בוודאות איך אנחנו עושים מיפוי של האינטרס הציבורי, גם ברמה הלאומית ובוודאי ברמה המקומית, בגלל שהציבוריות הישראלית מורכבת מהמון המון חלקים וכו'. נקודה נוספת שאני רוצה לציין, עלה גם כאן המרכיב הזה של התכנון, כאילו שאין תכנון בתכנון, ולעיתים אנחנו מתעלמים מהמגבלות של התכנון. אני חושב שצריכים להבין את המגבלות של התכנון, בגלל שבתכנון ישנם הרבה מאוד משתנים שמשפיעים שלאף אחד אין עליהם שליטה, כמו למשל עלייה שיכולה להיות, כמו למשל הרצונות של האנשים איפה לגור. מחר מחרתיים בגלל נושא של תודעה של איכות סביבה ישנה תנועה של אנשים ממקום למקום וכו', והדברים האלה הם קשים לחיזוי
כמעט בלתי אפשריים. למרות זאת אני אומר, ישנו מושג שאומר כל תוכנית היא בסיס לשינויים, צריך לתכנן טוב ולתכנן נכון. לגבי השאלה שקשורה למי צריך לתכנן, ברור הדבר שהמחוקק שיצר את אותו הרכב של מוסדות התכנון בצורה די חכמה נתן מענה לנושא. המושג הזה שנקרא שליש שליש שליש, שזה למעט הוועדה המקומית יש לנו שליש מוסדות נציגים של משרדי ממשלה, שליש זה השלטון המקומי, שליש זה היתר, נקרא לזה כל מיני גופים וארגונים. זה בעצם המתכונת שנועדה לתת מענה לאיזונים הדרושים בתהליך קבלת ההחלטות, כדי שמצד אחד נשמור על האינטרס הציבורי, מצד שני יהיה לנו כאן תכנון איכותי שהוא לא נפגע. והשאלה שנשאלת, עד כמה אותו רעיון יפה שהמחוקק רצה שיתקיים, אכן מתקיים. בפועל, ישיבות של מוסדות התכנון, א', לא כולם מגיעים, האיזון נפגע כבר בהתחלה. ישנם תוכניות מסוימות שישנם כאלה שמגיעים לתוכניות שמעניינים אותם ולאחרים לא. זאת אומרת, אותו איזון שהמחוקק חשב עליו ונתן לו מענה יפה וחכם, הוא מופר כל רגע. ואז נשאלת השאלה, האם במציאות שבה מישיבה של מוסד תכנון נשארים שם בקושי 50% מהאנשים מצד מסוים, יש כאן משום פגיעה באינטרס הציבורי? או אין כאן פגיעה? אולי לא לוקחים בכלל ברצינות מספיק את כל העניין הזה. כי הזכרתי קודם את אנגליה, יש דיונים ארוכים וזה פתוחים לתקשורת, והתקשורת עוסקת בזה. ובשאלות יסוד של כן צריך לתכנן כך או אחרת. פה יש תחושה של שחיקה. סליחה? אבל יש גם תחושה של איזה שחיקה, אוקיי, מה זה כבר משנה ומה יהיה, ויש באמת תחושה שהעסק הזה הולך ונשחק, שהגופי התכנון הולכים ונשחקים. עכשיו, דרך אגב, גם העומס וכן הלאה, אנחנו מכירים גם את העניין הזה. אתה לא הרגשת בתפקיד שלך בשנים האחרונות את השחיקה הזאת? ברור שיש כאן מרכיב של שחיקה. גם נציג המשרד הממשלתי שמגיע, לעתים הוא חבר בכמה ועדות, לעתים זה נוסף על תפקידו, והוא צריך לפעמים להתרוצץ ממקום למקום. לא תמיד יש את הזמן להתכונן בצורה רצינית. למשל, כשהחוק קובע שסדר היום של המועצה הארצית, לדוגמה, מופץ עד שבוע ימים לפני הדיון. אני קיבלתי החלטה ברגע שנכנסתי לתפקיד, לפני כשנתיים, שיופץ שבועיים מראש, כדי שיהיה מספיק זמן לאנשים להתכונן. שבועיים מראש, שזו הנחיה שנתתי, כדי שאנשים יוכלו להתכונן. להגיד שבזמן הזה האנשים מצליחים ללמוד לעומק תוכניות ברמה הארצית, שיש להן השלכות ברמה הלאומית הגבוהה ביותר שיכולה להיות, אני לא יודע להגיד את זה. טוב, אנחנו ראינו השבוע באמת דוגמה מפוארת לעניין הזה של קבלת החלטות תוך 5 דקות של הגז. אני מנוע מלהתייחס לנושאים האלה, ברור. ברור, אני בנקודה הזאת, ארז הרקב, מה? הגיעו לגז. לא, הגענו בדיוק לעניין שאנחנו, הרי אני ברוך השם גם קצת עובדת בעירייה, אז אני יודעת שפה באמת יש... פה אנחנו מגיעים להתנגשויות. חשוב לומר ששוב פעם, גם לנושא הזה, מבחינה פורמלית יבשה, המחוקק נתן גם לזה מענה. הוא בא ואמר, חבר מוסד תכנון שלא מגיע לכמה ישיבות, צריך לפטר אותו. להגיד שהתהליך הזה קורה, בעיה. לא. ישנה גם נקודה אחרת שלפעמים מכעיסה, שבמוסד תכנון אומרים שיהיה נציג ציבור. אותי לפעמים זה מאוד הכעיס אפילו. אני נציג ציבור, אבל גם אני נציג ציבור, מה, אני לא נציג ציבור? אני פועל מתוך... כן, וגם... לקדם את האינטרס ציבורי. אתה נציג ציבור, אבל... אבל אני נחשב כמדינה. מדינה היא לא אמורה לייצג את הציבור, זאת אומרת, יש כאן איזשהו... במושגים... כן, אבל בסופו של דבר, במלוא מעט מקומות, בסוף נציג הציבור הוא נציג השר. הוא חבר של השר מהעיסוקיהם הקודמים. מהצבא,
הצבא זה באמת דוגמה טובה מאוד. תראה, אחד הדברים שאני הכי שומעת מהעיריות, זה עם כל המחוקק ועם כל הרצון הטוב, בסופו של דבר, בעירייה כמו בת ים ובעיריות רבות אחרות, יש תחושת תסכול מאוד עמוקה. שלא באמת, הרי הנה, אתם הכנתם את המסמך היפה הזה, אתה אומר שזה הועיל לך, אבל אתה גם אמרת קודם שגופי התכנון לא מסתכלים על זה בכלל, זה לא מעניין אותם. איך זה קורה דבר כזה? הרי אתה נתת להם חומר. אין לו סטטוס סטטוטורי. זה כמו התוכנית... אבל הבאת להם חומר, עשית בשביל... אבל זה לא סטטוס, זה לא נכנס למבעת, זה לא יוצא בבעת. ואין לזה ארבע תסריטים וכל מיני דברים. אז זה לא, הוא לא בשיח, כאילו. הוא לא שם, והתוכנית, בואו לא נדבר על התוכנית, התוכנית מיתר, הנה, זה סיפור לעניין הנציגי ציבור ואיפה הולך וכמה בא ומה זה. לפני, אני הגעתי לבת ים לעבוד לפני 10 שנים, היה שורה שהיה כתוב תקציב תוכנית מיתר, ותקציב שכאילו משרד הפנים מממן, כי אנחנו כילידים פה היינו חייבים עזרה של משרד הפנים, לא היה כסף לעשות תכנון. ואנחנו, אני היום 12 שנה פה, אנחנו בשנה השלישית של צוות, הצוות הוועדת היגוי, הצוות התכנון, שהיה צריך לגמור תוך שנה וחצי אחרי 8 שנות מכרז, ואנחנו תקועים כרגע על מחלוקת ערכית גדולה. שהיא? כמה קומות מקסימום יהיה אפשר לבנות ברחוב רוטשילד? 20 קומות או 27 קומות? והאם יהיה מותר בתוכנית בסמכות ועדה מחוזית, ואם רוצים גם הארצית, במקרה ויצטרכו במאזן הפינוי בינוי להגיע ל-32 קומות ברחוב רוטשילד, אז האם יהיה אפשר להביא את התוכנית הזאת לדיון בכלל או לא? אבל זה לא מסמך מדיני. זה לא קשור לזה, זה קשור... לא, זה העניין. לא, ברור. לא, אבל... רגע, אבל עכשיו פה כתוב משהו על... פה יש קשר לגובה. אנחנו לא דיברנו על הגובה. אנחנו דיברנו על זה שאנחנו צריכים לייצר דיור חדש, ושבדיור החדש שאנחנו צריכים לייצר, אנחנו צריכים לתמל את הפרויקט ככה, שיהיו בו גם דירות קטנות, כדי שאפשר יהיה להזכיר אותן. וגם אמרנו שנעשה ככל שניתן, אנחנו כן לשלב בכל פרויקט, תוך עידוד יזמים, לעשות דירות להשכרה, כי אנחנו חושבים שזה חשוב, גם לצעירים, גם למתבגרים וגם לגם. רק בכפולות זה עובר את קומה 25. ואם זה עובר את קומה 25, אז הנייר הזה לא מעניין. ואיך החלטתם כמה צריך? מה? קומות? כמה קומות, כמה השכרה? אחד כפול, כלכלה. הוא דיבר על כפולות. הוא דיבר על כפולות, הוא לא אמר אני רוצה 27 קומות. כלכלה, אני לא... זה. ודרך אגב, על האיזון הזה, הייתי מוכן להתדיין. אם היום לי, תקשיב טוב, חמודי, לא, פה לא, אנחנו ניקח את דירות ההשכרה, הם לא יהיו באזור הזה, הם יהיו באזור ההוא, כי... אני מוכן לדיון הזה, זה דיון שאני מבין אותו, זה דיון שהוא דיון, כולנו מסכימים על המטרות, אנחנו מדברים על האלטרנטיבות, איך להשיג אותו, האם בנקודה הזאת או לא בנקודה הזאת, אבל, אני, אבל רק בעניין של האיזונים והדמוקרטיזציה, אנחנו משחקים בנדמה לי, 10 שנים אני עובד מול הוועדה המחוזית תל אביב, 70% מהוועדה זה אותם אנשים, בן אדם שמקבל החלטות, מקובע בהחלטותיו, אין דיון דמוקרטי ברמה שהיא מעבר לרמה המקומית, צריכים יותר ועדות מחוזיות, צריך לשנות את האיזונים, וצריך להכניס כל הזמן יותר אנשים חופשיים. לא נציג משרד התחבורה שיושב 7 שנים באותה ועדה, והוא מטבע הדברים, 2 קומות מתחת למתכנן את המחוז, ויש להם כל מיני תודעות וכל מיני אמונות וכל מיני מחויבויות אחת לשנייה מכל העולם. אז מה זה אנשים שחופשיים? זה לא שיקול דעת, זה לא דיון ענייני, זה לא דיון פתוח, וכשהפירמידה בנויה בצורה כזו, שסליחה, לכל מדינת ישראל יש ועדה אחת שקובעת מה יקרה במדינת ישראל, זה נשמע שפוי, זה לא נראה לי דיון. למה? יש אחד בישראל? כדי שיהיה בית משפט עליון, 12 שופטים.
וכדי שיהיה בית משפט, אז מה ההבדל בין משפט ואיפה עוברים וכמה עושים לבין האיזונים הערכיים שצריכים לעשות באחריות התכנוניות? אוקיי, נטע, עוררים לך להנחתה, אני רוצה לדעת איך באמת, בואו נתקדם הלאה, הצעות ייעול, איך הדבר הזה ייפתח, איך הוא יהיה יותר דמוקרטי, איך הוא ישקף יותר את הציבור. את אמרת הצעה אחת שהיא הגופים האזרחיים, יש מתח גדול בין הגופים האזרחיים בישראל לבין הממסד, ואם אני אחריף לך אפילו את התמונה, יש המדיניות, זאת אומרת השר, אני לא אשכח אף פעם את זה שרבין כשהוא נכנס פעם ראשונה ראה את זה ואמר פה יושבים מסמרים בלי ראש, אז יש השר או הפוליטיקאי שמגיע ונורא נורא רוצה לעשות, אבל אז הוא נתקל בכל המבנים ובכל הדברים האלה שארז מתאר, שיש גם דעה אחרת שאומרת שטוב שזה הולך לאט וטוב שזאת הדמוקרטיה. מצד אחר כך יש אנשי המקצוע ובסוף יש את נבחרי הציבור בעירייה. איך בין כל אלה אפשר ליצור עבודה ציבורית אמיתית? תראי, בעיית המשילות כפי שקוראים לה שלא נגיד את המילה הזאת היום. אין לי פתרון קסם. יושבים על זה הרבה, על המדוכה, ומנסים למצוא את האיזון הנכון, באמת בין הרמת המדיניות לבין העברת הכוח לדרג המקומי, עם כל הבעייתיות שיש בזה. נאמר כאן למשל שלאותו מסמך מדיניות של עיריית בת ים, לא היה כוח, לא היה מעמד סטטוטורי. ולכן ירצו יוכלו, לא ירצו לא יוכלו. זה לא צריך להיות כך. שוב, יש מקומות בעולם שהשלטון המרכזי, השלטון המתכנן המרכזי, אומר לעיר, אם את רוצה כסף לתכנון, תעשי פעולות מסוימות. אני רוצה לקבל ממך איזשהו מסמך שעומד את הצרכים. מה יש לך עכשיו? מה הצריכה? מה העומדן שלך לעוד 20 שנה? כמה שכירות? מה פלחי האוכלוסייה? לא, לא כתנאי, לא כתנאי, לא לתוכניות מתאר. אני מוכן רק שיבקשו אותו. לא, נספחים חברתיים, למשל, כחלק מההליכים של, של, של אישור טבעות. צריך לקחת את, את הדברים ש, שיוזמות ש, שיוצאות מהשטח, בין אם זה רשות מקומית שעושה את זה מיוזמתה, בין אם זה ארגונים חברתיים שעושים את זה מיוזמתם, ולראות מה אפשר באמת להטמיע בתוך המסגרת ה... התכנונית הפורמלית. אני רוצה עדיין להתייחס, כי כל זה אנחנו מדברים כאן על המתח בין הארצי לבין המקומי, אוקיי? וראינו למשל בתיקון לחוק התכנון והבנייה שהורידו עוד סמכויות לוועדה המקומית ונתנו להם אפשרות להחליט על הגדלות מסוימות, על עוד סמכויות, אבל אין מדיניות מלמעלה שמתווה מדיניות דיור חברתית. נשאלנו פה, כן, יש מדיניות דיור חברתית, אין מדיניות דיור חברתית. המדינה שלנו לא אמרה איך היא רוצה, מה היא חושבת, כן, שעיר טובה. מה היא חושבת שפיזור נכון? אז פעם היה לנו את יישוב הפריפריה, זאת את המדיניות, לקחו אנשים ושלחו אותם לגור בקריית שמונה. אוקיי? מה? זאת המדיניות, אבל אין היום את המדיניות הזו, אבל אין לנו גם מדיניות חליפית ששואלת, מהי עיר טובה? בואי עיר, תציע לי איך את רוצה לראות את עצמך, עם מתן מגבלות מסוימות לערים, כי אם אנחנו מצד שני נעביר יותר מדי סמכויות לעיר, אנחנו כן נראה תהליכים של הדרה אזורית. הרצליה, אם תשאלו את הרצליה, שעיר מאוד פלטנית בתחום של פיתוח דיור, למי היא רוצה לפתח דיור? היא רוצה לפתח דיור בעיקר לזוגות צעירים תושבי הרצליה. אוקיי. אם תהיה מדיניות של המדינה, נכון. גם מה הגבולות שהרצליה חייבת לה. אבל זה לא נכון, יש תמ"א 35. אז לפחות יהיה דיון. אז לפחות יהיה דיון בין הרצליה. תמ"א 35 היא ברמה רחבה מדי. רמת גן, כשהיא רצתה לפתח דיור בהישג יד, אז היא רוצה זמרי אופרה בתור אנשים שהיא רוצה למשוך אליה. והיו תקופות שתל אביב זרקה במרכאות את הדיירי דיור ציבורי שלה לבת ים. אוקיי? אז אנחנו יודעים שיש גם את המתח הזה. ואם היא הייתה יכולה עכשיו, היא גם הייתה עושה את זה עוד פעם. עכשיו, אז ראייה אזורית, אוקיי? לא רק ראייה עירונית.
העיר מצד אחד היא מוסד דמוקרטי, היא סוג של, בעניינים מסוימים היא זרוע של המדינה, ובעניינים מסוימים היא מתנהגת כמו גוף תחרותי, שמעוניין למשוך אליו כמה שיותר תושבים, ולמתג את עצמה ולמצב את עצמה. אבל בעניין הזה באמת, אני, לפני שאני פונה לשוקי, לאמירה האחרונה, לפני שאנחנו פותחים לשאלות, מה שאמרת עכשיו, העיר פועלת כגוף תחרותי, זאת באמת לא אשמת הערים. יש מי שאני מפנה למאמר הידוע של פרופסור ישי בלנק בעניין הזה, שמראה בדיוק איך התהליך, איך התהליך הזה קרה. לא רק שאין מדיניות, המדיניות היחידה שהיא מתחת לשולחן בעצם מכריחה את הערים לנהל ביניהם תחרות אלימה, תחרות אכזרית, שהדברים האלה גם נמצאים, אגב, אני אעשה פרסומת לזה, במסמך של צוות המומחים שאנחנו הקמנו כאן לעניין של סיפוח בת ים לתל אביב, ואחת המסקנות הייתה שהתחרות היא כל כך הרסנית, שאי אפשר אפילו לקבל בשום, אי אפשר להאמין לרצון הטוב של שיתוף פעולה בין ערים גם כאשר הוא מוצע. שוקי, אני מבקש ממך כמה נקודות לסיום ואנחנו נפתח. עלה פה עניין המדיניות שאיננה, עלה פה העניין של הכוח שצריך לתת לעיר כמייצגת את תושביה, ועלה העניין החשוב של שיתוף הפעולה האזורי. יש לך איזשהו חזון איך הדברים האלה יוכלו להיות, למרות שלכאורה יצאת מן המערכת? אני מניחה שלא ממש יצאת ממנה. א', אני חושב שנושא של המדיניות הוא בעל מוצא את ביטויו בתמ"א 35. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את תוכניות המתאר הארציות, שעכשיו הולכים גם לכיוון של תוכנית מתאר אחת לכולם, ונעזוב את הסוגיה הזו, אבל תוכניות המתאר למעשה... איזה תמ"א 35? רגע, תמ"א 35, תמ"א 35 שמאושרת על ידי המועצה הארצית, ואחר כך מאושרת על ידי הממשלה, היא למעשה מהווה את המדיניות של הממשלה בתחום התכנון הפיזי של מדינת ישראל. זה טוב, לא טוב, זו שאלה אחרת. עכשיו, התמ"א הזו גם קובעת בהוראות שלה שאחת לחמש שנים צריך לעדכן אותה. ורק לאחרונה, לפני מספר חודשים, קיימתי דיון די גדול בסוגיה של העדכונים לתמ"א 35, ושלחנו חלק מהנושאים לוועדות המחוזיות שביקשו אורכה לא מזמן, ואני מניח שבזמן הקרוב הם ישלחו את ההתייחסויות, ותוך חודשיים שלושה יצטרכו לעדכן את תמ"א 35, שזה יהיה מסמך המדיניות. אז כך שברמה הכללית, להפך, הוועדות המקומיות תמיד זועקות שיש להם יותר מדי, בגלל שחוק התכנון והבנייה הוא מאוד מאוד היררכי, ותוכנית שמאושרת כדת וכדין, ההתייחסות אליה היא כמו במונחים של דבר חקיקה. אבל שוקי, באמת, יש תמ"א 35, ואז פתאום שר האוצר הקודם מודיע שבקריית גת יעשו איזה מחיר למשתכן ואני לא יודעת מה, ופתאום הולכים לתקוע שם איזה 7,000 יחידות דיור בבת אחת. כן, אבל... איפה תמ"א 35 פה? את עוסקת כבר בחריגות מהנושא, אבל לבוא לומר ברמה הבסיסית, מה שאתה אומר בעצם זה שיש מדיניות שהיא מבוטאת בתאמה, אבל שום דבר לא קורה בעצם על פי המדיניות. לא ששום דבר לא קורה, אבל אי אפשר גם להתעלם מהבעיה שאנחנו חיים בה. אם בשנתיים האחרונות שלוש פעמים הייתי בטקס החלפת שר פנים, זה אומר משהו, שלוש פעמים, ריבונו של עולם, זאת אומרת זה משהו כמעט בגדר של אזוי. למדינה נורמלית שמישהו צריך להיכנס למערכת, ללמוד כמה חודשים בהנחה והוא מבין וחכם והכל בסדר, כמה חודשים ללמוד, כמה חודשים להטוות איזושהי מדיניות, לנסות לראות איך הדבר הזה נעשה, אצלנו יש לנו בעיה, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. אני מחייכת, כן, אני נזכרת כשאהוד ברק נכנס ללשכת שר הפנים, ואמרה לו, אז הייתה דינה רצ'בסקי, אמרה לו, תראה, תלמד קצת, יצא אז חוק התכנון והבנייה מעודכן. והיא אמרה לו, אתה יודע, באמת, תיכנס לישיבה של המועצה, תקשיב קצת, תתרשם. הוא בא, הוא היה 10 דקות, הוא יצא, אמר לדינה, הבנתי. לא, לא, אני הבנתי. אז אמרה לו, אולי תקרא קצת החוק, אמר, הלעלתי. עכשיו, אני אומר, בוא, לעצם העניין, אני חושב ש...
דיונים מסוג כזה, שהם מאוד חשובים, חשוב שבסופו של יום, הדיון לא יהיה דיון כדי לקיים דיון. הדיון צריך להיות במקום שבו הוא מביא איזשהם תפוקות, והתפוקות צריכות להיות מיפוי של הבעיות, ולנסות לתת להם פתרונות. להגיד שהפתרונות הן פתרונות שיכולות להיות על דעת כולם, התשובה היא לא. אני רוצה לומר למשל דוגמה, לפני כ3 חודשים במועצה הארצית קיימתי לראשונה דיון מיוחד שרצה לענות על השאלה, האם כשאנחנו מתכננים יחידות דיור או כל דבר אחר, אנחנו בכלל צריכים להתחשב במצב הכלכלי של הרשות המקומית. ובדיון הזה שנמשך כמעט 2 שעות, ודרך אגב הפרוטוקול הוא מאלף לקרוא את הדעות השונות שהיו בנושא, והבטחתי לקיים דיון משלים, אבל אני כבר לא אקיים אותו מן הסתם, מצאתי שראוי לקיים דיון בסוגיות עקרוניות, כדי להציף אותם, כדי א', לצמצם את זמן ההידיינות בתהליך קבלת ההחלטות, שהזמן הוא תמיד קצוב וקצר לצורך העניין, וגם כדי שמוסד התכנון ייתן את דעתו לנושאים. והיו שם דעות, מדעה קיצונית אחת שאומרת, בזה יסיים, מדעה קיצונית אחת שאומרת שאין בכלל מה להתחשב, זה תכנון, זה תכנון, וצריך להתייחס אליו רק בפן התכנוני, לבין, והיו כאלה חברי מועצה ארצית שאמרו את הדברים האלה בכל רם והכל מוקלט ומוקלד לצורך העניין, לבין חברים שאני חושב שהתכנון זה צריכה להיות ראייה כוללת, מקיפה, רחבה, שמתייחסת למכלול גדול של נושאים, כדי לתת מענה בסופו של יום לאינטרס הציבורי הרחב והכללי. זו התפיסה שלי. להגיד לכם שהתפיסה הזו קיימת במועצה הארצית? לא, יש אנשים חושבים אחרת. 35, יש התייחסות למרכיבים החברתיים כלכליים של הפיתוח, של הפיתוח? תראה. יש בכלל שורה כזאת? יש קשר בין כמות היחידות שרשמו לחולון לראשון, לבין האיזון התקציבי צריכים להגיע לבין בתי הפקודים. תראה, אתה, אני חושב, בדבריך, הקשבתי קשב רב, אמרת בעצמך שהצרכים בעשר השנים האחרונות השתנו לחלוטין. אז יפה, אז התאמה הזו שאושרה, תאמה... אני לא הייתי שותף לתאמה 35, אבל אנשים ישבו שם וחשבו לתת פתרון מסוים. וברור, ברור שהנושאים, לא, אתה צריך להבין, רצו לתת פתרון מסוים, יש לי המון ביקורת, גם כן על תמ"א 35, אבל בסופו של יום זה איזשהו מסמך שניסה לעשות איזשהו סדר. בעולם של חוסר ודאות קשה מאוד לתת פתרונות לכל הנושאים האלה. עשו שם אנשי מקצוע את הנושא, ועובדה שצריך לתקן, ועובדה כדי לתקן, אנחנו כבר 2 יושבים על המדוכה, כדי לתקן, בגלל שצוות האורחים, גם הוא חלוק בדעתו, דעות לכאן ולכאן, ועוד פעם, מה יותר טוב, מה נכון, איך אנחנו צופים את העתיד, כל מיני שאלות כאלה. רק אני רוצה לסיים, אין צל של ספק שההיבט החברתי צריך לקבל מקום יותר ויותר בחשיבה התכנונית, בתהליך התכנוני, ולא כמס שפתיים, אלא משהו אמיתי שמתחשבים בו, אבל כאן צריכים לחשוב איך מוצאים את האיזון בין הרצון של שיתוף הציבור וכו', לבין התהליכים אחר כך שמתעכבים, בגלל שבאותה נשימה מי שיכול לומר, אם אנחנו נרצה, כמו שאמר, לשאול כל תושב או כל אזרח מי מייצג אותו, אנחנו עלולים להגיע למקומות שלא היינו רוצים להגיע אליהם. כן, ולפעמים אנחנו באמת בעיקר שואלים את זה את האחד שמתנגד, ועל זה זה עומד. טוב שהתעקשת להגיד את המשפט האחרון, כי אני חושבת שמה שיעשה כאן משלושת הדיונים באמת יוצא מנקודת המבט, מהנקודה הזאת של הפרמטרים. האם יש פרמטרים? האם צריכים להיות פרמטרים? אנחנו כבר אומרים שצריכים להיות פרמטרים. העניין החברתי, ואני הייתי מוסיפה בכלל, כל ההיבטים הכוללים שנוגעים לחיים בעיר, כל ההיבטים של חיי אזרחי העיר, שאולי אנחנו קוראים להם בשם כולל חברתי, חסרים לנו היום, אנחנו צריכים להעמיד אותם במרכז, ולכן לומר שאנשי תכנון תכננו, זה כנראה לא מספיק. אם תרשי לי מילה אחת, אני רוצה בכל זאת לומר כאן, בדרך כלל לא מתפרץ, אני רוצה לומר שהתפיסה הזו של נושא החברתי, שאני מאמין בו מאוד, הביא אותי לכך שלפני 3 שנים,
יזמתי את הנושא הזה, את הרעיון שנקרא פרס שר הפנים לאחריות חברתית ברשויות המקומיות, שלשמחתי הרבה ביום האחרון של התפקיד לפני כעשרה ימים חילקנו ל-16 רשויות מקומיות תעודת הערכה שמצביע על טיפול בנושאים חברתיים וקידום הנושאים האלה במערכת שלמה, שזה מבטא אחד הביטויים לכך, לתפיסה שאני חושב שצריך לחזק את הנושא החברתי גם בתהליך התכנוני וגם בפן המוניציפלי בהתייחסות של המדינה לרשות המקומית. אז עכשיו אני אגיד לך משהו קצת נבזי, אני לא יכולה להתאפק, שגם המילה חברתי כמו המילה שיתוף ציבור נעשתה כביסה לבנה, שבה אנחנו מלבישים חברתי על הרבה מאוד דברים, ואני חושבת, לא, אני מסכימה איתך, אמרתי מראש שזה קצת נבזי, למה? כי אני חושבת שאנחנו צריכים מאוד לדייק, זאת אומרת, וזה אני מקווה מאוד שנעשה בשולחנות העגולים, נדייק למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים חברתי, לאיזה פרמטרים, אילו פרמטרים אנחנו באמת מחפשים, ומה באמת צריך ואיך צריך לעשות את הדברים האלה. פה ניכנס לרזולוציות יותר גדולות. רציתי ככה קונקרטית לשאול אותך ארז, ברשותך, המסמך שהכנתם, אני מכירה אותו, הוא מסמך נהדר, למרות שחלק מהדברים הייתי כותבת אולי קצת שונה, וגם התייחסתי אליו, תכף אני אומר באיזה אופן. השאלה שלי נוגעת לשני דברים. ראשית, איך אתה אמרת שהוא בעצם מה שצריך לעשות, זה צריך שיח, נכון? דיברת הרבה על השיח, אני מאוד מאוד מסכימה איתך, אבל השאלה היא באמת, האם קיימתם מאז שהוא נוצר אכן שיח? כי אני למשל כתבתי חוות דעת לגבי הנייר הזה, בהקשר לתוכנית אב שעשיתי לבת ים, לאזרחים ותיקים, והיה לי השגות לגבי נקודות שהיו רשומות בו. אני לא זוכרת שהתקיים שיח כזה. והמסמך שלנו כמובן הובא בפני העירייה. זה דבר אחד. דבר שני, באמת איך המסמך הזה יכול לבוא לידי ביטוי בתוכניות הסטטוטוריות, אחרת הוא מתייתר. אני מודה שחוסר הלגיטימציה של המסמך וזה שאנחנו תקועים 3 שנים בשיח כאילו מקביל בצוות ועדת ההיגוי של תוכנית המתאר, אנחנו רואים בזה דיון על התוכנית האסטרטגית למעשה. אנחנו גם משמיעים כל הזמן את העמדות שנמצאות שם. כרגע זה מצוי בתוך קונפליקט שאנחנו מתגלגלים איתו. לא כמו שלא מצליחים בתמ"א 35 לקבל החלטות, אז היה לנו קל לקבל החלטות בבית. עכשיו שנכנס השותף החיצוני כלשהו, באיזושהי במה, אנחנו לא מצליחים להגיע לדיונים האלה. צוות התכנון שמילא לנו במשרד הפנים. חיצוני לבת ים. ברשות מתכננת המחוז, המנהלת המקצועית של הצוות. מסמך כזה, כן, אכן צריך להיות חלק מתהליך סטטוטורי. אבל המקור צריך לבוא ממנהל התכנון. מנהל התכנון צריך להגיד להרים כחלק מההליך הסטטוטורי, אתם מכינים מסמך מדיניות דיור. עכשיו ההצעה הזו על ידינו הוצאה למנהל התכנון, שכחלק מהכנת תוכנית מתאר כוללנית לצורך העניין, ולא התקבלה, אוקיי? אבל זה מה שצריך לעשות. גם הסכמה, להגיד, גם אם מחדדים את מה מסכימים עליו, ומתחילים לפעול על פיו, ומה עוד מצריך דיון, זאת אומרת איזושהי התייחסות למסמך בתוך תהליכי העבודה, זה גם משהו שהיה תורם לתהליך. הסיטואציה היא שלצורך העניין, רשות התכנון שמעלינו מפחדת לאבד את יכולת השליטה שלה, ולכן היא לא רוצה לקבל את המסמך שלנו, והיא אומרת, בוא, לקחנו מישהו חיצוני, הוא יגיד מה המסמך הנכון, כי יש שם כמה דברים שמפחידים אותם. אני לא רוצה לדבר כאילו על זה, אני לא רוצה להיות יותר מדי לוחמני, אבל בגדול מה שאומרים כל הזמן, זה שכאילו אי אפשר לחיות בבינוי מודרני, גבוה, עם העליות ומסגנים, שאתה סוציו-אקונומי 5, אפשר לעשות זה רק בקפלן תל אביב או באביבים. עכשיו, אומרים לך את זה על השולחן, לא אומרים לך את זה בדרך אחרת. אני מרגישה מחוץ לשיח, זאת אומרת, כגיאוגרפית אני מבינה את השיח. כתושבת ערד, אני מחוץ לשיח. כשאני קוראת בחוברת של התחדשות עירונית שיצאה השבוע, או שומעת פה, אז פה הכי רחוק פריפריאלי שמכירים זה בת ים.
אנחנו בכלל לא יכולים לעסוק בהתחדשות עירונית. אני בקבוצה אקטיביסטית שמנסה לקדם התחדשות עירונית בערד, ומסתבר שכל משרדי הממשלה חסומים בפנינו כי אין לנו ערך נדלני. אז זאת אומרת שמחלישים את המוחלש. א', את צודקת ב-100% מה שאת אומרת. אני חושב שהמדינה יצרה כלי שנקרא תמ"א 38 ופעולות נוספות שהן לא מתאימות למקומות מסוימים, והתבטאתי בעבר, וגם כמי שישב בראש המועצה הארצית לתיקון מספר 2 ובהמשכים, אנחנו הגענו למיצוי מקסימלי של מערכת התכנון ביכולת להוסיף עוד קומות ועוד קומות על מבנה שהוא לא עומד בתנאי תמ"א 38. והפתרון צריך להיות גם במקום אחר, ואני אמרתי בצורה די ברורה, אני חושב שישנם מקומות מסוימים שהמדינה צריכה להשתתף בנושא הזה בצורה הכי ברורה, בגלל שמקומות שערך הקרקע הוא נמוך, הכדאיות הכלכלית לא קיימת, ואנחנו מוצאים את עצמנו שלא מקדמים נושא שלמדינה הוא חשוב. התבטאתי גם במשפט, גם בתפקידי, שאנחנו מקווים שלא נגיע לזה, אבל הכספים שהמדינה תוציא, אם חס וחלילה יקרה משהו, אם בעשרות מונים יותר מאשר ההשקעה כדי לחזק את אותם מבנים ולמנוע, וכל הרעיון בניהול בכלל במערכות בתפיסת עולמי, זה למנוע את הבעיה מאשר אחר כך להתמודד בה ביעילות. עד שהתכנון לא יהיה בראייה כוללת, גם כלכלית, גם זה, כי רק זה תכנון בר קיימה שמגיע לתוצאות, הכל זה הבל הבלים ודיבורים. ייצרו בתמ"א 38 אלפי יחידות דיור בתל אביב שהתל אביבים לא רוצים, ובערד השאירו אנשים חשופים לרעידות אדמה בלי יכולת לחזק את עצמם. חוסר היכולת לחשוב ולייצר ולחבר בין הדברים האלה ולראות דברים על כל הרובדים שלהם. תוכנית לאומית לדבר הזה הייתה צריכה להגיד, עיריית תל אביב, תביאו 100 דירות שאתם כן עושים אותם לחיזוק במשה, איך זה נקרא שם? נווה שרת, ועם הכסף הזה אנחנו נחזק בערד. אבל מכיוון שאנחנו חושבים באונות, ורק אלה מתכננים את המבנים, אז הם לא רוצים שיהיה גבוה, ואלה מתכננים את הכלכלה, אז יש להם עניינים אחרים, וכל היתר הוא בכלל לא עניין של אף אחד. חצי משפט. זה לא מגיע לכלום. הערה בהמשך ישיר לדברים של ארז, אני חושב שכל עוד השדה המקצועי, התכנוני, כל עוד תכנון מקצועי יהיה מילה נרדפת למהנדסים ואדריכלים, ולא ייפתח לקדר יותר רחב של בעלי מקצוע שיכולים גם באופן סטטוטורי לחתום על תוכניות, להגיש תוכניות ולהיות מתכננים במובן של החוק במדינת ישראל, אז יש לנו בעיה מאוד חמורה, וההטייה הזאת שקיימת בשוק תמשיך להיות. זאת ההערה. עכשיו השאלה, אני יושב איתה כבר מההתחלה לדברים של שוקי על האיזון בגופי התכנון. אני חושב שבעצם אנחנו מדברים פה על שתי סוגיות שצריך לב, דיברתם על זה, נטה התייחסה לזה, יש פה גם שאלה של האיזון בין הפוליטי למקצועי, לכאורה, ויש פה גם שאלה של האיזון בין המקומי לאזורי ארצי. אני חושב... שאלה גורי? כן, כן, השאלה כבר מגיעה. ברמה הארצית אני יכול לראות את האיזון בין הפוליטי לבין המקצועי, יש אנשי מקצוע, יש שרים, יש פוליטיקה שמשפיעה על אנשי המקצוע בקבלת ההחלטות. ברמה המקומית אני חי את זה, ואני חושב שגם יש איזון מעניין איפה שהוא מצליח לבוא לידי ביטוי בין הפוליטי, שאני אומר פוליטי במובן חיובי, פוליטי שאומר מה צריך לעשות ומה חשוב, לבין המקצועי שמנסה לתת את הפתרונות וגם לשים גבולות של מה אפשר ומה אי אפשר. דווקא ברמה המחוזית, שכידוע לכולנו זה המקום שבו מתקבלות ההחלטות החשובות ביותר בתחום התכנון במדינת ישראל, דווקא ברמה המחוזית האיזון מופר בגדול. קודם כל, אנשי המקצוע שנמצאים בוועדה המחוזית, אני לא רואה מי הסמכות הפוליטית, האישיות החברתית ששמה להם חזון מול העיניים ואומרת להם בשביל מה הם עובדים ובשביל מי הם עובדים. מדובר באנשי מקצוע טובים ככל שיהיו שיושבים במחוז, הקשר בינם לבין קבלת ההחלטות ברמה הפוליטית הוא מקרי בהחלט או רחוק במקרה הטוב, ואין
דינמיקה חשובה מעין כמוה בין מה חשוב לבין מה אני יודע לעשות בשטח. יותר מזה, המצב הולך ומסתבך כשמי שמייצג את הפן הפוליטי בתוך הוועדות המחוזיות, ומי שבא עם אג'נדה חברתית לתוך הוועדות המחוזיות, זה רק ראשי הערים, שמסבכים חד משמעית את הסוגיה של המקומי והאזורי מול הסוגיה של חזון לעומת מקצוע. והשאלה? גמרנו. השאלה היא למה אחרי כל זה אתם עדיין חושבים שיש איזון בגופי התכנון? זה היה באמת למה לא מגרשים את מתכנן את המחוז? זה לא שאמרתי שלא צריך להיות נציג ציבור, אלא שאני אומר בתפיסת עולמי כולם בהתנהלות שלהם צריכים להתנהל כאילו שהם נציגי ציבור, ואני חושב שזה צריכה, תפיסה צריכים לכוון אותה לגבי כולם לצורך העניין, שהאינטרס הציבורי עומד לנגד עינינו, וזו הנקודה שרציתי להדגיש אותה. לגבי השאלה כאן, המחוקק, כפי שאנחנו אמרת, המחוקק קבע את החוקים, ויצר את אותם איזונים, כאשר לגבי הוועדה המקומית, הוא קיבל החלטה שנציגים שהם חברי המועצה, יום אחרי שהם נבחרים למעשה, הם חברי הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, ראש הרשות המקומית הוא יו"ר הוועדה המקומית, אלא אם כן שייך לוועדה מרחבית, ולמעשה אין לנו דרך אחרת, אין לנו דרך אחרת כדי להביא לידי ביטוי את רצון התושבים. במקרה הזה ההחלטה היא לדעתי עושה שכל, שברמה המקומית הנבחרי הציבור שהם מייצגי הציבור הם אלה שצריכים לתת את הטון תחת כללים מסוימים, כללים של מנהל תקין פעם אחת, פעם שנייה כללים של תכנון שמותווה על ידי מדיניות ארצית ומדיניות מחוזית. זו למעשה השרשרת שצריכה להיות בתוך המערכת הזו שצריכה לתת מענה. ברור שחוק הרפורמה בחוק התכנון והבנייה משנים קצת את האיזונים כאן, גם בפן המקצועי של הוועדות המקומיות, גם בהקשר של הסמכויות שלהם, אבל זה נושא שנראה אותו איך הוא מתגלגל ומיושם הלכה למעשה. תודה רבה.